זה דוד קלימניק שמגיע מירושלים עם מטריה. הכיפת ברזל לא מפסיק את השלג להיכנס בירושלים. יש פיגוע שלג שמגיע עכשיו, כל עסק סגור בגלל המחבלי פתיתי שלג. הירושלמים הם בפנים עכשיו, אף אחד הולך החוצה חוץ ממנו שאין לו אוטו. הוא מגיע עכשיו מהתחנה המרכזית ועובר לדרך לכותל כי האוטובוסים לא עובדים. האוטובוסים לא עובדים בשלג כי יש קצת לבן ברצפה. כל פתית, אני אומר, כל פתית, יכולים לראות, יש לה צורה של עצמה. לא יודע מה לצפות עם כל פתית של שלג. כל פתית של שלג זה משהו אחר. תיכנסו בפנים, זה קר, ויהיה זה בחוץ. הכיפת ברזל חייב לעבוד בכל רוח, בכל התצוגה, בכל מזג אוויר, הכיפת ברזל חייב לעבוד. אבל זה לא עובד עם השלג. אז אנחנו יודעים שהכיפת ברזל לא מפסיק כל דבר פיגוע להיכנס לארץ. זה דוד ואני הולך פנימה.